זה איתמר בן גביר, מה שלומך? מה איתמר, בסדר, מה שלומך? ברוך השם, קודם כל לחזק אותך, הצלת חיים של אנשים, אתה גיבור, ומאוד מאוד מעריך אותך, אתה יודע, זה אחד מהדברים הכי חשובים, שהאזרח נושא נשק ומגן על אנשים. תודה רבה כבוד השר, תודה רבה. תודה רבה. מעריכים אותך ומעריך כל אזרח שבאמת מציל את החיים של אנשים. כבוד השר, היו ניסים, אם אני לא הייתי פה, אני רוצה להגיד לך, המצב היה שונה לגמרי. זה היה בריון, חיית אדם, אתה לא מבין, יצא מהאוטו אחרי שהוא פגע בתחנה ורץ פה אחרי אנשים, ואני ניסלתי, עמדתי בתחנה עם האופנוע, אמרתי אני אזוז לצאת בשביל לדבר בטלפון, אם לא היה פנו כל, הוא היה הורג אותי, ואז המצב היה הרבה יותר גרוע. וואו, ואתה זיהית אותו מאיפה, מאיזה מרחק זיהית אותו? אחרי שעזבתי את המקום ב-10 מטר הוא נכנס בתחנה, הוא עלה אליי תנועה, נכנס בתחנת אוטובוס. כן. אז עצרתי, הוא ראה אותי, ואני רואה אותו, בהתחלה חשבתי זה יריב נהגים, כי הוא יצא עם סכין ענק. ודקר מישהו ליד הדלת שלו, חשבתי זה ריב נהגים, ואז אני רואה, הוא עוזב אותו ורץ לאחרים, הבנתי שזה מכוון. הוצאתי את האקדח, הוא ראה אותי, התחיל לרוץ אחריי. והתפללתי לאלוהים, התפללתי לאלוהים, מה איתמר, שהכדור יצא, למה אם לא, הייתי מקבל גם אני, הייתי נופל. אלוקים הציל אותך והתעוזה שלך, אני ראיתי בסרטון שאתה לא מאסף, וכל פעם שהוא מנסה לסכן את החיים שלך, אתה נותן לו כדור, אני באמת חיבור גדול. אני אומר לך, תודה נשמה, תודה רבה כבוד השר, תודה. אני גם, אני הולך לתת לך גם גיבוי ציבורי, שלא תהיה כאן אי הבנה, אני לא, אתה יודע. אני הולך להגיד את זה לכולם, שאף אחד לא יתבלבל בנושא הזה. אתה אדם מיוחד, אני עוקב. ותמשיך לעשות את עבודתך נאמנה, כל הכבוד. תודה רבה, מחזקים אותך. תודה נשמה, תודה רבה, תודה חמוד, תודה. להתראות, שלום.